לפתוח ביצירה הזאת שכולם חושבים שיכולים לנגן, דרך אגב, יצא לי מצוין היום. יצא לי מצוין היום. תקשיבו, זה לא קל. לכל הרעיון של השלישונים האלה, טאדה, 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 זה שזה חלק מהמהות של בטהובן, תמיד יש לו איזה מוטיב עיקש שחוזר על עצמו. היום אנחנו לא יוצאים מפה, אתם נשארים מבחינתי עד 1:30 היום, לא יוצאים עד שלא מבינים שלושה סימנים של זיהוי בטהובן מובהק. לבטהובן תמיד יש איזה מוטיב עיקש שחוזר על עצמו, אבל החוכמה היא, שומעים לב? אני שולטת. התחלה מאוד מסתורית, שקטה, ואז, שימו לב, זה לא יצירת קיץ'. כי מה זה המוטיב הזה עכשיו שמגיע? מה זה המוטיב הזה? מוטיב מרש האבל, של שופן. זה מוטיב של מרש האבל. זאת בעצם יצירה שכל כך הרבה ילדים מנגנים אותה, וכל מיני כאלה שרוצים לנגן מנגנים אותה, וזה לא יצירה שמחה, זה יצירה מאוד נוגה ועצובה. אבל העצבות שלה זה לא במוטיב של השלושה צלילים החוזרים, זה מרש האבל שמוכבה שם. לא מאמן? תראו, בטהובן, זה חלק מהמאפנינים שלו, אנחנו עוד לא נגענו באישיות, אבל תדעו לכם דבר אחד, אני תמיד אומרת את זה. אם אצל מוצרט המוסיקה היא נחמת החיים, אצל בטהובן היא מראת החיים. אני רוצה לפרק לכם את כל הסטיגמות היום. נכון? אבל, אנחנו לא הולכים לנגן את זה, אין לנו זמן לזה, היום אנחנו במרתון סונטות, אבל למה אני מנגנת לכם את זה? כי אמרנו, בטהובן זה מוטיב, בטהובן זה עיקשות, בטהובן זה גורל, בטהובן זה לא מלודיה. בטהובן זה לא מלודיה. ביצירה הזאת שהיא כן מלודית סוף סוף, והיא כן נותנת לנו חוויה של איזה רגש נורא רומנטי, פתאום מגיע יד שמאל עם מוטיב כזה, אתם מכירים? מכירים? עכשיו, אתם תצאו פה היום בלהבין איך אתם רוצים לשמוע בטהובן ואיזה ביצוע אתם רוצים לשמוע, ובעצם בטהובן מבקש, אל תפחדי, לתת את יד שמאל במלוא עוזה. וואו, איזה אומץ. צריך המון אומץ לנגן את זה ככה, כי זה מפחיד, זה רוטט, זה רועד, זה כועס, זה זועק, וזה בטהובן. אצל בטהובן אין לשבת על הכיסא, יש לשבת על קצה הכיסא ויש להרגיש, רגע, רגע, זה מכניס אותי ללחץ, זה גורם לי אינוחות. אם אתם כקהל גם מרגישים אינוחות, סימן שעשיתי את העבודה טוב.